חתונה בלי כסף. הם פגשו בחגיגת חנוכה. הוא בן 17, לומד אנימציה ומספר אגדות יפות. היא בת 18, מלמדת אנגלית. הם התאהבו והחליטו לעלות לישראל ביחד. התחילו ללמוד באותו אולפן. ויום אחד עשו חתונה סודית. בלי אורחים, בלי הורים, בלי כסף, אפילו בלי חופה. פשוט הם טיילו ברחובות, רחבים וצרים, צעקו לציפורים, אדונה אחד. אבל בערב הם חזרו לביתים שלהם, הוא לאימא, היא לאימא ואבא. האם יהיה להם אושר לנצח?